הגמרא בתמורה, דף תזיין, אומרת, כשנפטר משה רבנו, היו כולם עסוקים באבל שלו, והתאמו ימי בכי אין משה, 30 יום בחו, לא למדו תורה, ושכחו 3,000 הלכות. כמו שלא חזרו אותו הזמן ללמוד תורה, האבל עשו בתלמוד תורה, שכחו את כל ההלכות האלה. באו אצל יהושע בן נון, אתה התלמיד של משה רבנו, תלמד אותנו, מה הדין דבר פלוני, מה הדין דבר פלוני. אמר להם, גם אני שכחתי. אני אשאל מהקדוש ברוך הוא, שאל, ריבונו של העולם, מה ההלכה הזאת? אמר לו, לומר לך, אי אפשר, אלה המצוות עד שצווה השם את משה. אני לא אומר לך, תעסוק במלחמה עכשיו, להיכנס לארץ ישראל. תאמר להם, עכשיו אמר לי הקדוש ברוך הוא להיכנס לארץ ישראל, זה הכל. אחרי משה רבנו, אסור לומר שום הלכה, אין הלכה. זה הכל מסר למשה רבנו. אפילו מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש, גם כן נודע למשה רבנו. יחזקאל הנביא אומר כמה הלכות. ישעיה הנביא אומר כמה הלכות. איך הם אומרים את זה אחרי משה רבנו? זה היה הלכה למשה מסיני. כבר היה הלכה והם ידעו אותה וכתבו אותה בספרים שלהם. אבל לכתוב בספר דבר שהוא לא היה, שכחו אותו, אין להם רשות. כן, ישעיה הנביא אומר, אם תשיב בשבת רגליך וקראת לשבת עונג לקרוש השם מכובד מצווה, וקראת לשבת עונג, שאין הגמרא איך רשות לומר דבר שנאמר משה רבנו, שהגמרא היה ידוע להם הלכה למשה בסיני, לא ניתן לכתוב, אבל ידעו את זה בהלכה. בא ישעיה הנביא וכתב את זה בספר שלו. כן, מה שאמר פה ישעיה הנביא זה לא ממנו, זה הלכה למשה מסיני. לכן סיים, כי פי השם דבר, לא אני אומר, זה הקדוש ברוך הוא דבר. איך הלכה למשה מסיני? כמה הלכה למשה מסיני יש? אני בעל פה, בתורה שבעל פה. וכן, הלכה של הקראת השבת העונג, זה מצווה. לא אם ירצה יתענג, ירצה לא, לא. זה מצווה לענג אותו. לכן נראית הגמרא, אומר הקדוש ברוך הוא, נבואו עליי ואני פורע. תלווה, לך כסף, נענג את השבת, לך תלווה כסף מחברך ואני אשלם לך, לבוא עליי על חשבוני ואני פורע לכם. לא יפסיס את הכסף הזה, כל מה שעושה הוצאות בשביל שבת קדוש ברוך הוא משלם לו. ובכן אמרו רבותינו, כל מזונותיו של האדם כצובות לו בתשרי ועד תשרי, חוץ מתשרי. יום התקציב בשמיים זה בראש שנה. הקדוש ברוך הוא כותב כמה זה צריך להרוויח. כל ההוצאות כבר כותבים ביום תשרי. זה התקציב. אבל יש דברים שלא כותבים את זה. כגון רוצה להוצאות של שבת, עושה לכבוד שבת הוצאות, קדוש ברוך הוא משלם לו מצד אחר. זה ייחודיים, זה לא בכלל התקציב.
לא שיתלמוד תורה של הבנים שלו, שולח אותם ללמוד תורה, מגדל אותם, מחנך אותם, מאכיל אותם, ילדים שלו, בנים שלו, בנג 13, 14, 15, יכולים לעבוד, אבל הוא מקבל עליו לחנך אותם לתורה. כל הכסאות של תלמוד תורה הזה, זה שם שלם לו. זה יהודים. זה לא בכלל התקציב. דברים כאלה מצוות חשובות מאוד. הקדוש ברוך הוא משלם לו. חוץ מתשרי, תאב תלמוד תורה, שיהיה שבתות, ריש ושנה, יום טוב. אלה ארבעה דברים בצד. נתנים לו בשמיים. אם פחית, פוחתים לו. ואיזה טפש. ואיך יתנו לו את זה בשמיים? למה יפחות? כן, זה למדנו עכשיו. כל כך חשוב שיעשה חמץ לשבת. ואפילו אין לו כסף, ילך וידבי מאחרים. יש לו אפשרות, אחר כך יודע, יכול לשלם. אם הוא יודע שאין לו שום דבר, ואין לו מה לשלם, אז מה, יהיה לו ורשע ולא ישלם? זה לא. פה מדברים שיכול להתאמץ, להשיג את הכסף הזה בסוף, וישלם את זה למי שילבה לו. זה מותר. אז זה אמר, לבוא עליי ואני פורע. כי פועל אדם ישלם לו. פועל זה ראשי תיבות. לבוא עליי ואני פורע. הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, יעזור לו כדי שיוכל לשלם את זה. הירושלמי, פרק ב' מסכת סנהדרין, הוא אומר, מותר ללוות בריבית בשביל הוצאות של שבת, צעודות שבת. לפי ההלכה, אסור עליו ללוות בריבית. בין המועלב והמלווה, בין הלווה. שניהם עוברים על הלב. לא תסיימו עליו נשך. הערב גם ככה עובר בלב. העדים עוברים בלב. זה תורה חמירה מאוד בעניין הלווה ברבית. הלווה ברבית דבר חמור מאוד. יש אנשים שלא מודעים לכך. חושבים, אם הלווה משלם לי מדעתו, אני לא אמרתי לו כלום. אמר, זה אפילו הכי אסור. אפילו הלווה מעצמו נותן לו. הוא לא אמר כלום. בשעה שבא לפרוע לו את הכסף, כן, הוסיף לעוד בשביל שיהיו מעותיו בטלים אצלו. גם זה אסור. נוסף על זה, הוסיפו רבותינו כמה סייגים. ריבית מוקדמת, ריבית מאוחרת. מה זה ריבית מוקדמת? זה דעתו ללוות מחברו. הוא זקוק של המסחר שלו, של העבודות שלו, הוא זקוק לכסף. השאלה, אדוני, אתה ברוך השם, יש לך כסף, יש לך ממון, תלווה לי 1,000 שקל. ואחר כך, לא לו, לחודש ימים, ואחרי חודש, הנה 1,000 שקל, הילד לך שלמו, וקח עוד בחשיש, תן לך עוד 100. ששלווית לי, היה לי נהנה מזה, רבע. כמו שאני הרווחתי, תן לך. אסור.
אסור לקבל ממנו. לא, זה רבית, אני לא מקבל. די אבן של רבית. יש רבית מקדמת, מה זה רבית מקדמת? שולח לחברו שיש לו כסף, אומר לו, ידידי, אני עוד מעט אבוא לבין בכך הכסף, הנה לך מתנה. כן. הוא מתכוון בשביל שייתן לו את ההלוואה. אבל הוא יוצא לו מתנה, לא אומר לו בשביל כסף. יוצא לו מתנה. אבל יודע על מלווה, זה המתנה בשביל שיוצא ללוות כסף. זה אסור. זה רבית מוקדמת. ולא רק לא אתנה, שום דבר. עדיין לא נווה. רבית מוקדמת אסור. או רבית מאוחרת. מה רבית מאוחרת? אמר לו, תלווה לי 1,000. ושלם לך בסוף החודש. ושלם לו את 1,000. ואחרי אחרי ימי 3, שלח לו מתנה. לא, זה נקרא שמה רבית מאוחרת. זה אסור. זה כל מגע של רבית. כך אסרו את התורה. זה העניין של רבית. אפילו אחי, בשביל מצוות של שבת, לסעודת שבת, מותר ללוות ברבית שהיא מאוחרת. או רבית מוקדמת. דברים שהם את רבנן, מותר. אני אחד, עושה מסחר עם חברו, בא, אומר לו, שמע, קח 1,000, אתה סוחר, קח 1,000 שקל, תסחר בעת הכסף הזה, וחצי שלך, חצי שלי. גם זה אסור. למה? זה גם כן, מדרבנן, זה אסור. למה, אפילו שהוא עושה, דרך מקח מומכר, אפילו אחי זה אסור. ועל כפוק אפה כזה, אם לווה בשיל שבת, שיהיה לו סעודת שבת, מותר. כמו אפוטרופוס, שהוא ממונה על יתומים, וכל כסף כתומים בידו, מותר לו ללוות את הכסף של היתומים, יקבל רבית כזאת של מוקדמת, מאוחרת, או של מקח ומכר, נותן למדבר לסוחר, תעבוד בזה, ומה שתרוויח, חצי וחצי. זה כשמו זה אסור. גם זה אסור. זה רבית של מקח ומכר. אבל בשביל צורך יתומים, לא אסרו חכמים. מותר לומר לו, תתן לי כמה שאתה רוצה בסוף הזמן. נותן לו, הוא לא מקציב לו קצת, אם קוצב לו כמה, זה אסור. זה רבית כתוצא, זה אסור מהתורה. זה אסור מהתורה. מלווה לו, קח 1,000 שקל על מנת, עוד חודש תחזיר לי, תתן לי 1,100 שקל. אז זה רבית קיצוצה, זה אסור מהתורה. אבל הוא לא אומר לו כמה תתן לי, הוא אומר לו כך. ואחר כך בסוף נותן לו יותר. זה שאמרנו מדרבנן, זה רבית דרבנן, ותירו חכמים בשביל יתומים. אלה יתומים מסכנים, אלה הם עבודה, לא יודעים להרוויח. מאיפה התפרנסו? הפוטרופוס שמונה עליהם, הוא מוכר את זה, הולך אצל סוחר, מסחר עמו, מתנה עמו, כמה שנרוויח, חצי לי וחצי לך. עושה לו ככה, והכסף המרוויח, בשביל אותו ליתומים. לא בשבילו, עושה את זה בשביל יתומים. בשביל יתומים מסכנים, עיניהם פרנסה. רחמו עליהם רבותינו, התירו כל רבי דרבנן בשביל סולח מצווה, מצווה יתומים. או גבאים של בית כנסת, יש להם תרומות.
בשבת תורמים להם תרומות. הכסף שיש להם, יש הוצאות בכנסת. חשמל, שמש, ניקיון, כל הכסף. מאיפה? מותר להם להלוות את הכסף הזה של בית כנסת. יש לך את אדם כמה כסף, ילוו אותו ברבי די רבנן. לא רבי די אורייתא, רבי די אורייתא שכוסב. 1,000, תותן לי 1,000 ומאה. זה אסור. אז זה מהתורה. אבל הוא לא אומר לו כלום. רק מחזיר לו יותר, זה אסור מרבנן, זה מותר. שצורך מצווה. דיינו, כמו גבאים שבית כנסת, או גבאים שבית מדרש, ישיבה, כולל, צריך להם מזכורות. את מאיפה יבוא להם? יש לו מעט כסף, הוא מלווה את זה ברבית, רבית די רבנן, זה מותר. רבית די אורייתא, אסור. עכשיו זה שכתוב בירושלמי, מותר ללוות ברבית לצורך שעודת מצווה, שעודת שבת. לא הרבה הבינו דברי הירושלמי על בוריים. חשבו שזה לא היתר של אסור, אלא לווה ברבית ילך ילווה מגוי. מגוי מותר ללוות ברבית. אסור להלוות לגוי ברבית. להלוות, למה? היא אחר כך יקרובה ביניהם, ואחר כך יכול ללמוד מעשיו הרעים. לכן זה אסור להלוות לו ברבית. עכשיו בזמן הזה מותר. למה מותר? כולם זקוקים, מסים, ארוניות. כן, לכן זה מותר. להלוות לו ברבית. אפילו קצוצה. אומר לו, קח 1,000, תחזיר לי עוד חודש, 1,100. זה מותר. לגוי. גוי זה מותר. למומר בחליל שבת זה אסור. אבל פי שעניין זה דינו כמו גוי בכמה עניינים, לעניין זה אסור. רק לגוי מותר להלוות הרבית. אז יש חשבו, טעו, וחשבו שהראשונים מדבר להלוות לגוי. להלוות לגוי זה מותר. לכן זה לא נכון, אלא ללוות, ללוות ברבית, אלא מדרבנן. לא בדרך של תורה, קצוצה, לא קוסץ את הכסף. אלא, עושה ברבית דרבנן, זה מותר. נאמר כמה דברים מהפרשת השבוע. יש שני פסוקים. ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים, והמים להם חומה ממינם ושמאלם. שם כתוב חומה בליבב, חימה. חימה זה לא כעס, נראה יפה. יש פסוק אחר. ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה, והמים להם חומה ממינם ושמאלם. שם כתוב חומה עם וב. למה ההבדל הזה? פעם כתוב חומה באי, פעם באי. יש בדורי רבותינו, היו עומדים עודד ים סוף, והקדוש ברוך הוא אמר להם, אני בוקע את הים, תכסו בפנים. אדם הים כולו רועש, גדלים, כל אחד פחד, כל אחד פחד. טוב אתה, תכנס, תכנס. כל אחד אומר, בכבוד, בכבוד.
כל אחד פחד. תופס את הילד שלו, הוא כפר עליק, הוא בוכה. לא, הוא יכנס בתוך המים, מים טבע. לא יעושים. קפץ, נחשום מן המין אליו. גיסו של אהרון הכהן. קפץ בתוך המים. עד שהגיעו המים עד צווארו. נסע עיניו למרום. ושעיני אלוהים, כי באו מים עד נפש. ואותה שעה, גער הקדוש ברוך הוא בים, יאללה, בואי, נעשה יבשה. הצדיקים כאלה, נשום אל המדע, לא היה לבדו, הוא נשיא של שבט, נשיא שבט יהודה. אחריו, נשאו כל השבט שלו. ראו, במסירות נפש, נכנס בתוך המים. מאמין שקדוש ברוך הוא יציל אותו. אז כולם רשו יחד איתו. אלה שבאו באותו יחד איתו, עליהם נאמר, ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה. קודם היה ים, שם נפח לבשה. לכן מעניינים חומה, עיבב, כמו חומה, חומה, חומות מצביב. התבשה הים, נעשה קשה, קפאו בלוויים נוזילים. נקפא, ומורחים באמצע, יבשה, הכל יבש. אבל יש, לא רצו להאמין, לא רצו להיכנס. נשארו עומדים בחוץ. אלה, ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים. קודם נעשה יבשה, אחר כך ירדו. לא רצו בתוך הים. אז זה יעליהם כעז. המים להם חימה. כתוב חומה, חימה. ממינם ושמאלם. כעסו עליהם. אין להם אמונה. ההם, אלה אמונה בקדוש ברוך הוא. נכנסו בתוך הים ביבשה. היה עדיין ים. נפח ליבשה. אבל אלה, ויבואו בני ישראל בתוך הים, בתוך היבשה, בתוך הים. קודם יבשה, אחר כך. אלה חומה בלבב, חימה. האמונה בקדוש ברוך הוא. צריך אמונה. אדם שהוא בוטח בקדוש ברוך הוא. הוא לא חבל לרצור לקם. בך בטחו אבותינו. בטחו ותפלטמו. בך בטחו ולבושו. רבנו משה גלנטי, תלמידו של מרן, מרן הבית יוסף ויוסף קארו, תלמידו היה שמור ממשה גלנטי. הוא היה רב בירושלים. בימיו, שנה אחת היה בצורת. הגיע חודש אדר, טופת מים לא ירדה. ושם היה מושל קשה. אכזר, שלח והודיע ליהודים, אם אתם לא מביאים לנו גשם, אני מגרש כל היהודים מירושלים. זה היה זמן, שלושה ימים, שעליהם להביא גשם. זה הכל בשבילכם. יש לכם עוונות, בשביל זה אין גשם. הוא לא רואה מה שיש, הגמל, לא רואה הפדחת שלו. ממש שזה בעמוד שלכם, ושזה לא בגשם. אם תביאו גשם, טוב. אם לא, אני מגרש אתכם. זה היה במרד במשה גלנטי, והיה רבם של ישראל. והודיעו לו, פצע גדול, היה גזרה קשה מהרשע הזה. ביום שבת, שהודיעו לו, פרסם ברבים. יום של אישי זה יום תענית לבור. כולם יעשו תענית. ונגיד כל היום סליחות. בקשר חמים מהקדוש ברוך הוא. טוב,
בעת הלילה יעקב ממנה יבשיה. כולם עשו תענית. הרב גזר, כולם עשו תענית. ישבו בבית הכנסת כל היום, ועסקו בלימוד. מי שיודע גמרא, מי שיודע תהילים, כל אחד מה שיודע. חבורות חבורות, ישבים למצוא רק כל היום. סמוך לעת ערב, בשעה 3-4 אחר הצהריים, שלח אותם הרב לבית שלהם. התלבשו יפה, התלבשו מעינים של גשם. מי שיש לו ארדליים, לא סתם נעליים, ארדליים עד למעלה. כמו שיהיה הרבה גשם, אז צריך כולכם, כולכם יש ארדליים. וכולם נבוא עם מטריות ביד, שאחר כך יהיה גשם, אז תבוא עם מטריות. ואיפה הלכו? קבר שמעון הצדיק. כולם יצאו מבית כנסת, הלכו. בשער שכם, יש שם נקודה של משטרה, הקצין, ראה אותם, כל אחת מטריה ביד שלו, ודבש מעין גשם. בנעליים עבדליים, כעס מאוד, מה עושים? צחוק? בראש, בראש הולך רבי משה גלנט, תקרב אליו, נתן לו סתירה. מה אתה צוחק? וכל אתה רואה את השמש? מה אתה עושה? לא ענה לו, לא טוב ולא רע. הלך ישר שער זה קבר שעון הצדיק. קרע על מרכב, הוא בכה. תהיה לבכה אותה. עלה את המצבה. אמרו שלום על העם, צריכו לצאת צדיק את זה. תרחים עלינו, תבנינו גשם. אחרי איזה חצי שעה, קדרו שמיים בעבים. מלאו עננים. והתחיל גשם שוטף לרדת. כולם חזרו עם המטריות וזה, והוא גם כחזר. ראה אותו מרחוק, הקצין הזה שצטר לו, בא נשק לו את רגליו, אדוני תסלח לי, לא ידעתי שאתם צדיקים כל כך, תסלח לי. נסע אותו על זרועיו, פוליך אותו הביתה. הרב לא היה לו ארדליים, כן שם אותו על זרועו, כדי שלא. יכנס בתוך המים וחיכתו לביתו ואמרו כולם אין אלוהינו עדי ישראל כולם האמינו ויאמינו בהשם משה עבדו משה עבדו זה משה גלנט זה הרב ולהם בטחו בך בטחו אבותינו בך בטחו ולא משהו היו להם בטחון שירת גשם, אז כולם הלכו עם מעילי גשם, עם ארדליים, ועל מטריות, כן, לא משהו. אלה הם בטחון בקדוש ברוך הוא, אלו הצדיקים. הפרשה שלנו, פרשת המן, שם מסופר איך קדוש ברוך הוא השתבח שמו, רחם על עמו ישראל, ואמר להם, הנה ממטיר לכם נחם מן השמיים. זה המן שירד להם בכל יום. 40 שנה, יום יום, בלהם נקטו איש פתח העולו. על יד הפתח פותח את הדלת, יש על ידו המן. מונח כמו בקופסה, נמד טבל, שכבת הטל. עזי המן, למעלה עוד טל. וברית את הטל, ככה עולה הרטל, נשאר כמו שמונח בתוך קופסה. למטה הטל, למעלה הטל, זה טל יבש, כמו ברד, כן? ככה שכבה של שלג למטה, שלג למעלה, וזה מונח באמצע. שלא יבוא עליו עפר או משהו
שיש שמור, כמו שמונח בקופסה. באים, פותחים את זה ואוכלים את זה. זה המן. במשך 40 שנה, יום-יום, עם אדם, יש לו קשר עם מאפייה, שקודם ישלחו לו לחם, משלם להם כסף. והנה יום אחד פותח, אין, לא הביאו לחם. למה? יש שביתה, הפועלים לא עובדים, אז לא הביאו. אבל זה המן, אין לו שביתה. יום יום, יום יום. בא רעב המן הזה. אבל לא בא המן כך ישר. הקדוש ברוך הוא צריך לנסות את ישראל. וילונו על משה ועל אהרון. כן, תלונו עליהם. למה הוצאתם אותנו? ידברו כמו בן אדם. בבקשה. תפלל עלינו, שיהיה לנו אוכל, לחם לאכול. לא עשו כך. זה היה ניסיון, והם נעדו בניסיון. בואי לנו, תורנו עליהם, תרעמו עליהם. בכעס, למה מצאתם אותנו? מה כתוב בסוף? משה רבינו אומר להם, אנחנו מה? כתבנו עלינו. וזה בא, אנחנו כלום. אנחנו שווים. קדוש ברוך הוא הוציא אתכם. אנחנו מה עשינו? שלחים שלו. זה הכל. אנחנו מה? אומרת הגמרא, ענווה של רבותינו ואבותינו, אפשר לתאר. אומר הקדוש ברוך הוא, רק באבותיך, חשק השם בכם, ויוחר בהם. למה חשק? אבל אני חושק בכם. נותן לכם גדולה, נותן לכם כבוד, ואתם משפילים עצמכם. נותן גדולה לאברהם אבינו, חלקתי לו כבוד. היו אומרים עליו הגויים, נשיא אלוהים את בתוכנו. מה הוא אומר? ואנוכי עפר ואפר. אני עושה לו גדולה, ולזור למעלה, הוא אומר, אני עפר ואפר. זאת הגדולה למשה ואהרון. הם מנהיגים של עם ישראל. בסוף אומרים, ואנחנו מה? אנחנו כלום. הגמרא אומרת, מה זה אנחנו מה? כי הרגה דיומה. מה זה הרגה דיומה? יש ערובה, והשמש דורחת דרך הערובה. כמו איזה שביל. תבוא, תראה כמו שהוא רחשים בו. תגע בזה, אין כלום. זה אנחנו מה? אנחנו? כי הרגה דיומה. כלום אנחנו. והגמרא מוסיפה. גדול מה שנאמר משה רבינו, יותר מה שנאמר באברהם אבינו. אברהם אבינו, אנוכי עפר ואפר. אבל העפר והאפר מסמיח פירות, מסמיח את דבר, שווה את דבר. אבל אנחנו מה? כלום. חרגה דיומה, תפוס, כלום. כלם פרדי. טוב, אנחנו מה? כך משה רבינו. אפילו לא עפר ואפר. מה? כלום. אנחנו כלום. איזה ענבה. משה, רבם של ישראל, מנהיג של עם ישראל, עד עדו נעשו נשים נפלאות, הוציא צל ממצרים, קרע את הים, עשה כל הדברים, בסוף אנחנו מה? אנחנו כלום. זה ענווה. מספרים על רבי יונתן אייבשיץ, בספר ארון דבש. הגאון הזה, הגאון עצמו, היה כמעט יחיד בדור. והיה צריך, היו צריכים, עיר באלטונה, זה בגרמניה. אלטונה, המבורג. אלה היו שני הערים, סמוכים זה לזה. היו זקוקים לרב. והיו מעמדים לרבנות, כמה רבנים גדולים. אחד מהם,
למינותן לאפשית. שהיה כאן גדול, הוא היה אחד בדרה. עשו עזיפה, כל שיש להם זכות מחירה, בחרו ברבי יונתן. בחרו בו שיבוא, יהיה רבה של העיר. המבורג ואלטונה, שטייר. והם החוברים. שחרו אותי עודו, בקשו עוד שיבוא. שיבוא בהקדם. טוב, תחיל לנסוע. הוא היה גר בפרג, שהוא סלובקיה. משם עד עיר הרבור, יש דרך לגרמניה וזה שקוסלובקיה. היה נוסע, והגיע ערב כיפור, באיזה עיירה קטנה, סמוכה לעיר המבורג. הגיע לאותה עיירה. הוא לא יוכל עוד להגיע ביום כיפור בתוך העיר. אמר, אני אעשה פה את כיפור, אחרי יום כיפור ייסע להמבורג. כן, ערב כיפור, אתם יודעים, לוקחים מחזור ואומרים על חיית, על חיית. כי הוא לקח את המחזור, יש שם בית כנסת ועיראי, נכנס להתפלל שם. ויקר מקראו, עמד על יד אחד זקן שהיה בקי בשפה גרמנית והיה מתפלל ומתרגם בגרמנית. אחרי שגמר את העמידה התחיל לומר, אלוהי, אשר לא נוצרתי איני כדאי, עכשיו שנוצרתי כאילו לא נוצרתי, עפר אני בחיי, קל וחומר לביתתי. אומר את זה בעברית של הקודש, אחר כך בגרמנית, מתרגם את זה. במוריד דמעות, בוכה בדמעות שליש. הרב שעמל על ידו, השתעשע. איזה תפילה, איזה דבר חשוב. נהנה מאוד מהתפילה הזאת. שמש ראה את הרב. פנים מהירות, פנים של חכם, הבין שהוא אדם גדול. אדוני הרב, איפה אתה רוצה לשבת מחר עם הכפורים? אמר לו, איפה יושב האיש הזה? שבתי על ידו. נהניתי מאוד מהתפילה שלו. טוב, בסדר. בסופו של אדם, כבודו, שם אותו על ידו, יושב בתפילת תרבית, איזה בחיות, איזה בחיות. והרב התפעל מאוד מהתפילה הזו. זה ערבית, אבל שערית, אותו דבר. הגיע שעת ספר תורה. הוציאו ספר תורה, התחילו להזמין, לעלות. יש שישה עולים. ספר תורה יום הכיפורים. התחילו לעלות, ראשון, כהן, לוי, ישראל, שלישי, רביעי, חמישי. חמישי בא השמש, הגבאי, והזמין את הזקנה, הזקנה הזה שמתפלל. הזמין אותו שיעלה לתורה. יעמוד על הגלב, ישתכל עליו, כף רגל ועד ראש, ופדח את מי שלו. חציף, טיפש, להאור נתת שלישי, ניתן חמישי, אתה לא מתבייש? תחיל לבזות אותו. אידיוט, טיפש, לא מבין כלום. הרב, נותן, זה חשבתי אותו ענב, עפר אני בחיי, קל וחומר למיתתי, זה עכשיו, בשירתה לו חמישי, הוא מתחיל בזאת אותו, להשפיל אותו. מה זה? פלא מאוד. בין שערית למוסף, גמרו קריאת התורה. נעשה הפסקה, נעשה
חזנים בצומעת הנוע. עשו הפסקה 10 דקות. באותו זמן מצא לו הזדמנות הרב לגשת לזקן הזה. אדוני, אתה אמרת, עפר אני בחיי, קל וחומר למיתותי. כולם אומרים את זה, אבל אתה אמרת את זה 2 מקרא ו1 תרגום. אמרת את זה בגרמנית. שמת לבך, ואתה עניך ילדו דמעות. ואחר כך זה מסכן הגבי הזה. בשישי שאתה לך חמישי, איך סגת עליו, איך מזאת אותו, איך השפלת אותו. איפה הענבה שלך? עפר אני בחיי, כל וחבר למיטתי. בשישי שאתה לך חמישי, אתה צועק עליו. אמר אדוני, תסלח לי, אתה לא שואל נכון. וכי כשאני אמרתי, עפר אני בחיי, למי אמרתי? לקדוש ברוך הוא. הריבונו של העולם, זה... מה אני לפני הקדוש ברוך הוא? נכון, עפר ואפר. עפר, אבל זה הטיפש הזה, אין לו מדעת, אין לו תמונה. נתן לי רק 50. צחק עליו. ואני, ברוך השם, אני נמדן, אני יודע. רק אמרתי, עפר אני בחיי, לפני הקדוש ברוך הוא. כשתובח שהוא הקדוש ברוך הוא, לפנינו, אנחנו מוקנום, מה אנחנו? רבי יונתן אמר לו, עכשיו אני הבנתי דברי גמרא. גדול מה שנאמר במשה רבנו, יותר מאברהם אבינו. למה יותר? שישה מבנענו מה? גם אברהם אבינו, עפר ואפר. מה ההבדל בזה לזה? אבל זה ההבדל. אברהם אבינו דבר עם הקדוש ברוך הוא. נינהו, אל תדבר לדוראי, ואנוכי עפר ואפר. לפני הקדוש ברוך הוא, זה לא חוכמה, לעשות ענבה. אבל משה רבנו למי אמר לנו, מה? עם ישראל, עם התלמידים שלו, כולם תלמידיו. בלעדי משה רבנו, אפילו עד הבית ידעו, מה ידעו? הכל ממנו. והוא אומר להם, ואנחנו מה? זה החידוש. צריך להיות ענב, לא רק לפני הקדוש ברוך הוא, אלא גם עם הבריות, גם עם חבריו, להשתדל איתו. יתנהג איתם בענבה, בכבוד, יכבד אותם. זה צריך להיות. אין לך מידה טובה יותר מענבה. כך הגמרא אומרת, מסכת עבודה זרה דף כ'. זהירות ועל ידי זריזות. זריזות ועל ידי טהרה. טהרה ועל ידי קדושה. קדושה ועל ידי חסידות. חסידות, מביאה לידי ענבה. הענמת, שענבה גדולה מכולם. כמה טוב שהאדם מתנהג בענבה עם הבריות. כן, נקבל אותה, תהיה פעמים יפות. יכבד כל האדם והאדם. אפילו לא כל כך גדול כמוהו. אפילו אחי, תנהג אותו בענבה. והאדם שהוא ענב, קדוש ברוך הוא, דרך ענבים בדרך, יוצא לו כבוד. מי שמשפיל את עצמו, קודם כל מגביע אותו. מגביע שפלים עד מרום. אבל משהו גאה, משפיל גאים עד הארץ. באו אלה הרשעים, המצויים, גבוהה גבוהה, יש להם טנקים, טנקים, שיש מאות רכב. כן, באים נשאים. אמר אויב, ודוף אסטיג, החלק שלל. מה יצא סופו? מרכבו פרעו בחילו, ירה בים, כן? וצרפיהם, יחתם צולות כמו אבן, מה הם עזים? נפתו בפנים בפנים. למטה למטה, בתוך התאום. זה אדם שהוא גואה. ישראל, נהוגו בשפלות, בענבה. מגביע שפלים
עד מרום. היא האדם שמתנהג טוב, בענבה, הוא רק מצליח. הוא יענה מעלה מעלה, כדי שחוש טובה שמו. הוא אוהב את הענבים. עובדו את הענבים מדווי. קדוש ברוך הוא יזכה אותנו, להתנהג עם עמדות טובות, עם עמדות הענבה. בסוף דבריי, אני רוצה להודות מהקרב לב לכל אותם הפעילים שלנו, שכולם עשו בכל כוחם ללכת לחזק את התורה, ועשו כדי שש"ס תצליח 50,000 קולות יותר מפעם שעברה קיבלנו. וזה הודות להם, עשו יומם ולילה בשביל להצליח את התנועה שלנו. ישלם השם פעולם ותהי מזכותיהם שלמה מעם השם אלוהי ישראל. תן להם כלבבם, תן להם ארכות ימים ושנים, כמו שכתוב, אורך ימים ימינה ושמאלה עושר וכבוד, פנסה טובה, שעות נעמות. יזכו לראות את בניהם תלמידי חכמים וגאון ותפארת. אמן ואמן. כל שנים רבות נעמות וטובות. ישברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, הוא יברך וישבר ויצור וידי וירומם כל הקהל הקדוש הזה, גדולים וקטנים, משה בן אבן תמיד מלכה דעלמא, יברך אתכם, חזקה שלמה עליכם, יטע ביניכם אהבה ואהבה, שלום ורעות. אדוני אלוהי אבותיכם, יוסף עליכם ככם 1,000 פעמים. אמן. כשאת המלאכים, כל שנים רבות, נעמות וטובות. וכן יהיה רצון, ונאמר אמן.